בשיעור הקודם, סיכום לחלק, לשיעור 63 בבית שאר הכוונות. מה אנחנו לומדים? מה הנושא שלנו בבית שאר הכוונות? אז הוא מספר לנו שכאשר אנחנו רוצים לקבל הערה מהעליון, תמיד ההערה מהעליון מגיעה עם לבושים. בכל מדרגה יש לבושים על גבי לבושים. אף פעם האור לא ניתן באופן ישיר. ולכן אנחנו צריכים ללמוד עם איזה לבושים אנחנו מקבלים, וככל שהפרצוף הוא יותר למטה, הוא מקבל יותר לבושים על האור. זה כמובן לטובתו. ככל שהוא יעלה יותר גבוה, הלבושים האלה יהיו יותר זקים, יוכלו לקבל הערה יותר גדולה. כל הסדר הזה נובע מכך שבא עולם הצילות לתקן את זד הניקודים. או לומר שאחרי שבירת הכלים בעולם הניקודים, כל העולמות שבאים אחר כך, וכל הנשמות, וכל המאורעות באים כדי לתקן את עולם הניקודים. קצת דומה למה שלמדנו בצמצום א', שאחרי שהיה צמצום א', כל מה שיוצא בעולם אדם קדמון, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה, הוא בא לתקן את המחשבה של יתר דבקות. אנחנו רואים פה שתי צורות של עבודה. צורה אחת שבאה בצורה מטרתית, בדרך תורה, וצורה אחת שבאה בדרך של שבירה. שתי צורות שאנחנו רואים בעולמות העליונים. באק, בצמצום א', הייתה בחירה ביתר דבקות, ולכן מתוך בחירה ירדו לאותה ירידה של צמצום כדי לעשות עבודה. אבל פה, בעולם הצילות, אין להם ברירה. זו הייתה נפילה. אבל מנצלים את הנפילה הזאת כדי לתקן. ואנחנו רואים שזה דרך ייסורים, כי הם נפלו לקליפות. כשזה בא בדרך ייסורים, אז התיקון הופך להיות הרבה יותר ארוך, גדול, מפורט, עם יותר פרטים. למה? כי אפשר לתקן בבת אחת. לכן ככל שאדם פוגם, אז זה לא שהוא לא יתקן, אלא הפגם גורם לו לבוא ולתקן, אבל יותר לאט. יותר לאט עם יותר פרטים. ולפעמים בן אדם שואל, בשביל מה צריך כל כך הרבה פרטים? כל כך הרבה מצוות, כל כך הרבה... פעם הוא אומר, לא צריך כל כך הרבה. אומר, נכון? לא צריך כל כך הרבה, כי יכולו לתקן בגדול. ברגע שיש אבונות, אתה מתקן בקטן. אבל פעם ועכשיו זה גם בנפש האדם. ככל שאדם נכנס למקום יותר עמוק בנפשו, הוא יכול לעשות צעדים יותר גדולים אם הוא הולך בדרך של מטרה. זאת אומרת, הוא אומר, אם אני אהיה מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, שזה דרך תורה, דרך יהודי, כשאני רואה את הפסגה הבאה ומתחיל ללכת אליה, יהיה לי יותר כוח. אבל מה הבעיה בדרך הזאת? אין מוטיבציה. אלא אם כן אתה בן אדם אידיאליסט. אם אתה אדם אידיאליסט שמחפש את האמת, יש לך עניין לחיות את האמת, אז אתה רואה את הפסגה הבאה ואתה הולך אליה. אז אנחנו רואים הבדל גדול בין צמצום א' לבין צמצום ב'. בצמצום ב' אחרי השבירה, התיקון הוא לא בדרך של... בדרך מטרתית, אלא בדרך סיבתית. כואב, מתקנים. אבל בעולמות העליונים, אחרי הכאב, השתמשו בכאב הזה כדי לבנות דרך תיקון בדרך מטרתית. כן? גם הכאב יכול לגרום לנו לדרך מטרתית, אבל דרך מטרתית שהיא יותר מפורטת ולוקחת יותר זמן. מה זה יותר זמן? יותר חידושי צורה שצריך לעבור בזה אחר זה עד שמגיעים לתיקון. אז לא צריך להיבהל אם אנחנו פוגמים. כולנו פוגמים לפעמים. גם בעולמות העליונים. רק צריך להסכים לראות גם את הפגם כסדר העבודה. ולפעמים אין לנו ברירה אלא לפגום כדי להתקדם. אז פה הוא מתחיל לספר לנו. הוא אומר שהיו פרצופי הצילות שיצאו, באו לקחת את עולם הניקודים לתיקון. וכל בחינה מעולם הצילות, לקחה לתקן בחינה מעולם הניקודים. אז מה זה מעולם הצילות?
עולם הצילות יוצא על הרשימות שנשארו מנקודים. הרשימות של הנקודים, היות וצריך לפרוט אותם, אז לא כמו בגלגלת השישי רשימות של דלת ג' זה פרצופת אב יצא על דלת ג' אלא עולם הנקודים שהסתלק הוא השאיר רשימות הוא הסתלק בגלל השבירה, הוא השאיר רשימות אבל הרשימות האלה התחלקו לכתר חוכמה בינה זירה פין ומלכות עתיק לקחת את בחינת הכתר הרן פין את בחינת החוכמה וכל זה נקרא צד אמה אבא ואמא ויסוד לקרוא את הבינה ו... זעירן פין לקח את הזעירן פין, ומלכות נגנזה ברדלה. אי אפשר היה לעשות על מלכות. אבל כל אחד לקח נקבה לתקן מעולם הנקודים שנשבר. אז לא יוצאים רק על הרשימות, אלא לוקחים גם מעולם השבירה. בעולם הנקודים לא הייתה רק שבירה, אלא היה גם ביטול וגם מיעוט. את כל הבחינות האלה לקחו לתקן. אז עתיק לקח לתקן את גלגלת הביניים דה כתר, וגלגלת הביניים דה אבא ואימא, וחסד דה אימא, וזין כתרים. לקח הרבה דברים לתקן, בעצם את כל הדברים שאין להם שום שבירה, ואין להם אפילו הסתלקות האור, אלא הם נשארו אפילו עם האור. אמנם בקטנות, אבל נשארו. איך האנפין שיצא על חוכמה דמה, לקח לתקן את החב דה כתר דה ניקודים. אבא ואמא ויסוד התחלקו. מצד המה, אבא לקח את כתר בחוכמה דמה, ואמא את בינה דמה. אז כל הראש הזה שלקחו, הם באו לתקן את החב דה אבא ואמא. כמובן, בלי החסד שלקח עתיק. ויסוד, שבאו לתקן, הם באו לתקן, הם... מה הוא כתב שהם תקנו? מה? כן. הם לקחו את המלכויות של החפ דה אבא ואמא. זאת אומרת, אבא לקח, אני אגיד את הפירוט הזה, הוא לא אמר את זה עד כדי כך, אבל אני אגיד את זה, כי למדנו את זה בחלק ח'. מה? לא. אבא, שלקח מצד אמה את כתר וחוכמה דבינה דמה, הוא לקח לתקן את הוו ראשונות, את הוו תחתונות, לא את כל הזין, את הוו תחתונות בלי המלכות, וו תחתונות של החב דה אבא. אמא שלקחה את בינה דמה, בא, לקחה לתקן את ההי תחתונות דה אמא. את החסד לא, כי עתיק לקח, וגם לא את המלכות. ישראל סבא לקח לתקן את המלכות דה אבא. מצד אמה הוא לקח את זירנפין. מצד אמן הוא לקח את מלכות דה אבא. ותבונה שיצאה על מלכות דה מה, לקחה לתקן את המלכות דה אמא. אז זה היה הסדר שם. לא יכול לזכור את הכל ככה, כמו שאמרתי, באופן כללי, הם לקחו לתקן אבא ואמא ויסוד את החב דה אבא ואמא, ביחד. אוקיי. זעיר אנפין לקח את הכלים של הקטנות. את הצד הניקודים מצד הקטנות. ומלכות, היא לא יצאה, היא יצאה רק נקודה. אז היא לא לקחה לתקן את המלכות. מלכות נגנזה ורדה. אי אפשר לתקן אותה. אז עד לפה זה פירוט אולי גדול, בשביל שיעור סיכום, אבל נאמר את זה בקצרה כך, שכל עולם הצילות בא לתקן את עולם הנקודים, אבל בקביעות שלו. עכשיו רוצים לעשות עליות. וכשאתה עושה עליות, אז בעליות, כל אחד מהפרצופים שעולה, הוא גם בא לתקן, כמו שלמדנו בשיעור הקודם. אז פה הוא עוד פעם מזכיר לנו את העליות לא רק מצד מה שמתקני, לא רק מצד האורות שמקבלים, אלא גם מצד מה שמתקנים. ואין טעם לפרוט עוד פעם את כל הדברים, אפשר לשמוע את השיעור הארוך יותר. אבל מה כן צריך לומר? שכל התיקון הוא רק של החב דה עלייה,
ולא אחר במקומה. זאת אומרת, לא מתקנים את עולמות בריאה, יצירה ועשייה, אלא רק מצד מה שמעלים אותם למעלה. לא מתקנים את המלכויות, את לב האבן, לא מתקנים את גרד החוכמה במקומם, זה נקרא השמות של מדרגה הוו, אלא מתקנים את הגדלות, אבל רק את הגדלות שנכללה בכלים דה השפעה. לא את הכלים דה אחוריים ממש. וכל זה בעלייה לעולמות עליונים והתכללות עם עולם אדם קדמות שמשם מקבלים את האורות. אברהם שואל אם הרב יכול לתת דוגמה על פגם כדי להתקדם. כן. למשל, הבוס קורא לעובד ואומר לו, תראה, אתה היית צריך למכור, ואתה הלכת ללקוח הזה למכור, והלקוח הזה עזב אותנו, ועכשיו אנחנו לא מוכרים לו יותר בכלל. היית צריך להגדיל אצלו את המחירות, לחצת עליו לקנות עוד, הוא החליט שאתה כזה לוחץ, הוא לא רוצה לקנות יותר בכלל. אני מוציא אותך לקורס ללמוד איך למכור. אתה לא יכול למכור ככה יותר. אומר לך, עד שתתחיל למכור עוד פעם, אתה צריך לעבור קורס, אתה צריך ללמוד, צריך להשתכלל, אחרי אתה תהרוס את כל הלקוחות. זה מקדם אותך, אבל זה מקדם אותך יותר לאט. חשבת שאתה כבר יכול למכור ללקוחות גדולים, תתחיל למכור ללקוחות קטנים ותמכור את אותו דבר שרצית לומר למכור 100,000 שקל בחודש, תמכור את זה בשלושה חודשים, בחצי שנה, בשנה. זה סוג של, שברגע שפגמת, אתה אומר, אוקיי, אז עכשיו יש לי מטרה, אתה נוקח על עצמי למטרה ללמוד למכור. אז אם בן אדם פגם, נאמר בן אדם פגם בחברו, חשב לא טוב על חברו, ואוקיי, אז אני אקח על עצמי עבודה. אני לא חושב שאני אפגום עוד פעם כדי לתקן, ואני אגיד, טוב, כשיגיעו כבר הדברים, אני כבר אסתדר, לא ככה. איך עושים בן אדם שלא רוצים לקחת עבודה? הם פוגמים, נגיד, הם לא קמים בזמן ללמוד, מה אומרים, טוב, מחר אני אקום כבר בזמן. אני אומר, למה? תקר את זה כמטרה שאתה עובד עליה עכשיו, אל תחכה שעוד פעם תיפול. לכן אדם צריך לחשוב קדימה, לחשוב בצורה מטרתית. אז בואו נסכם בנקודות מה שלמדנו. סיכום בנקודות, לשיעור 63. עולם הצילות מתאר לנו את התיקון שהגיע אחרי שבירה בשונה מתיקון שבא אחרי צמצום א', שההבדל ביניהם הוא בין תיקון מטרתי בדרך תורה לבין תיקון שבא על ידי ייסורים ופגם. נקודה הבאה. שבא על ידי ייסורים ופגם. טוב, אני לא רואה מה אתה כותב, אז אני לא... אתה רוצה להקריא לי מה כתבת כדי שאני יודע אם כתבת נכון? אוקיי, פחות או יותר. נקודה הבאה. תיקון לאחר השבירה, אם הופכים אותו למטרה, ולא נשארים רק בכשל, הוא חייב לבוא בתיקון יותר מפורט,
ממה שלא הצלחנו קודם. על כן, עולם הצילות מתחלק לפרצופי משנה, בשונה ממה שהיה בעולם אדם קדמון, שלמשל אב יצא על כל הרשימות שנשארו מגלגלתא, וסג יצא על כל הרשימות שנשארו מאב. נקודה הבאה. הרשימות שנשארו מנקודים כדי להוציא את עולם הצילות מתחלקים באופן הבא. על בחינת כתר יצא עתיק, על חוכמה עריך אלפין, על בינה אבא ואמא וישסות, על זירנפין זירנפין, ומלכות נגנזה ברזה. נקודה הבאה. כל אחד מבחינות אלו לקחו נקבה מעולם הניקודים לתיקון. זו פעם ראשונה שישנה נקבה וזכר שנלקחים ממקומות שונים כדי להתחבר. נקודה הבאה. עתיק לוקח לתקן את גלגלת בעיניים דה כתר וגלגלת בעיניים דה אבא ואמא וחסד דה אמא וזין כתרים. נקודה הבאה. עריך אנפין לוקח לתקן את אחאפ דאבא ואמא, את אחאפ דה כתר, את אחאפ דה כתר, נקודה הבאה, אבא ואמא וישסות, לוקחים לתקן את אחאפ דאבא ואמא, פרט לחסד דה אמא שמתקן עתיק. היי, זירנפין לקח לתקן את הכלים דקטנות דנקודים שנשברו שלא מחמת עצמה. נקודה הבאה. תיקון זה הוא רק בקביעות, וכדי לתקן גם את השכלול צריך לעשות עליית עולמות עד עולם אדם קדמון. אולם כל התיקונים בעליות אלו הם רק מצד הזמן ולא מצד המקום. תודה רבה. בתיקונים אלו יש שלושה חסרונות שמבדילים
תיקון זה מגמר תיקון. א', שהתיקון הוא לא בקביעות, אלא רק בשבתות ומועדים. ב', שג' עולמות ביה אינם יכולים לקבל את האור של התיקון שלהם במקומם, אלא רק כאשר עולים לאצילות. וג', נוקבה לא תוכל לקבל יחידה שלה מכתר בנדאק, היות ובחינתה עצמה לא יכולה להתקן אלא בגמר תיקון. רגע, לא תוכל לקבל יחידה שלה מכתר דאק, מכתר בנדאק, לא מכתר דאק, מכתר בנדאק. רק מהצילות דבן, היות וכל המלכות והצילות היא רק התכללות, והמלכות האמיתית נגנזה ברדלה. עד כאן היום, תודה רבה.